לליה לפידות שהיא זמרת נפלאה, כבר השוויתי אותך לסלין דיון בעבר. נכון, נכון, עם הקונסול הקודם. נכון. אז מה שרציתי להגיד לך שזה היום של ערב זמרים וזמרות מארץ ישראל, ואני נמצאת פה בתוכנית חי בלה לה לנד, ואולי תהיי בעונה 3, מי יודע? נכון, אף פעם אפשר לדעת. את תשאירי לנו היום? אני אשמח, למה לא? באמת? כן, אם אני אכנס לגרוב ולקצב. תבחרי שיר מעכשיו. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, it's bringing me out the dark. אולי את זה? חבל לי לתת לך לדבר שאת יכולה לשיר. אז תודה רבה שהגעת לפה היום. זה ערב נפלא למען ילדים, את יודעת, עמותת גדולים מהחיים. Yeah, וזה הכי חשוב. תודה רבה ליה, ושנראה אותך רק בשמחות.